כתוב בן אדם מלך נרדם קום. בן אדם מלך נרדם קום. היו פה הרבה תשובות, מה זה יפות בן פורת יוסף. אנחנו בסליחות 40 יום שהמלך בשדה, אנחנו אומרים בן אדם מלך נרדם קום. אומרים רבותינו שכל עניין הסליחות זה לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא על כל מה שעברנו בכל החודשים מתחילת שנה שעברה, מתחילת השנה שכבר אנחנו עומדים לסיים אותה. אנחנו באים לקדוש ברוך הוא בתחנונים, קוראים לו, מבקשים אותו, דורשים אותו, אומרים לו אבא אנחנו רוצים אותך בחזרה, התרחקנו ממך, רוצים להתקרב, לחזור אבא, הרגשנו רחוק ממך אבא, היינו רחוקים ממך, פגמנו, אבינו, חטאנו, פשענו, שיחתנו, גזלנו, דיברנו לשון הרע, שיקרנו, חמסנו, רוצים אותך אבא. אבל אומרים אבותינו לפני הכל, בן אדם מה לך נרדם קום. אומרים רבותינו שזה לא מתחיל קום בן אדם, אלא לא, זה מתחיל בן אדם עליך נרדם. שקודם כל תהיה בן אדם שאתה קם, כי אם אתה קם לא להיות בן אדם, עדיף שתישן מותק. בן אדם עליך נרדם קום. אומרים רבותינו בן אדם מה לך נרדם, אם אתה בן אדם העולם מפסיד שאתה יושן. אם אתה בן אדם קום, אל תירדם, כי זה שאתה נרדם העולם מפספס ישטוב כמוך. אם כבר נרדמת כפרה עליך קום, כי בלעדיך העולם הזה לא קיים. אבל אם אתה קם לא להיות בן אדם, תישן, תישן, אתה חולמת, עדיף שתישן מאמי, אל תקום. אומרים רבותינו הקדוש ברוך הוא רוצה שבימים האלה נחזור להיות בני אדם, שנקום כדי להיות בני אדם. אם אתה קם להיות כמו חיה, אני לא צריך אותך, יש הרבה חיות. אם אתה קם להיות בן אדם, קום. אני רוצה להגיד לכם שלפני תפילין, וזה דבר חובה וחשוב, לפני השבת, שהיא מקור הברכה, וזה דבר חשוב, לפני הכיסוי ראש, שזה חובה, מאוד חשוב, לפני הכל תהיה בן אדם.